הביזנסית, ברמה. בכל הרמות. עזוב, בכל הרמות, זה אנשים אדירי הכוח במדינת ישראל. אדירי הכוח, ולא בכדי, מעט מאוד אנשים מוכנים להוציא את השם שלהם, זה כמו השם שאסור להזכיר, להזכיר את השמות שלהם. וולדרמור, כן. והם כרגע בטירוף מערכות עליי. אני אומר לך את זה בידיעה, אני אומר את זה בחשש, וכן, אני מפחד. שלום לחבר הכנסת יריב לוין, הליכוד. שלום רב. נו. אתה תשמור על ברדוגו? לא, אני לא, אני אשמור עליו. אתה יודע למה אני שומר עליו? נו. כי הוא עד הפועל. הוא עד הפועל, ואני עד מכבי, ואין לי ברירה, אני צריך לשמור עליו. בסוף הכדורגל ינצח. ברור, ברור. חבר הכנסת יריב לוין... בסוף הפועל תנצח, זאת הייתה הכוונה. בוא נגיד ככה, בוא נשאר חלוקים בעניין הזה. יוצאות היום הודעות, אתה יודע, מה שאוהבים לקלישאה המוכרת, קמפיין גוואלד והכל, כבר היום יוצא הליכוד בהודעות האלה ובהזהרות האלה, זו באמת תמונת המצב שאתם רואים אותה, כל כך הרי מדאיגה? תראו, אתם יודעים שכל פעם אומרים ולועגים לקמפיין גוואלד וכולי, אבל בסוף הבחירות מסתיימות ואנחנו לא מצליחים להשיג רוב ולהקים ממשלה. עכשיו כבר התמונה הזו היא ברורה מראש, כי הסקרים מראים על תוצאה של 60-60, לא סקר אחד, אלא אני חושב שהדבר הזה הוא רוחבי. יש פה באמת מצב של על פניו תיקו, והתיקו הזה נובע רק מדבר אחד, מהעובדה שלנו יש יותר תומכים, רק אחוז האנשים שיוצא אצלנו להצביע הוא יותר נמוך, וזה מאפשר לצד השני להשיג תיקו ואולי אפילו לנצח. רגע, אתה מתאר פה איזשהו תיאור, אמנם נשמע קצת יבש, אבל אתה מתאר פה תיאור דרמטי של שדה המערכה מחר, שיכול להיות ויוכרע בגלל מיעוט המצביעים, למרות שהם קיימים בצד שלכם, מיעוט מצביעים מהצד שלכם שיגיע לקלפי. זה תיאור לא יבש, זה תיאור דרמטי. זה לא יכול להיות, זה כבר קרה בעבר. באופן שיטתי, אגב, בבחירות הקודמות, מצביעי הימין יצאו להצביע כ-9% פחות מאשר מצביעי השמאל. כל אחד מבין את המשמעות של הנתון הזה, שהוא פשוט נתון מדהים. ואנחנו עושים מאמץ גדול להשיג רק דבר אחד, שמי שתומך בנו פשוט יעשה את המאמץ הקטן הזה, באמת מאמץ קטן, ויצא מהבית ויצביע. מי שכבר יצא להצביע, שלא יוותר לאף אחד שהוא מכיר ויוציא אותו איתו, ויוודא שגם הוא הלך. ואם נצליח במשימה הזו, ננצח. אם נשאר בבית, ברור שהצד השני שאצלו אחוזי ההצבעה הם עצומים, ייהנה מההפקר הזה, ואסור לתת שזה יקרה. תגיד, חבר הכנסת לוין, הפתיע אתכם התרגיל הזה שעשה לכם יאיר לפיד בעניין המפלגה הגדולה? בעצם עשה לכם בליץ בשבועיים האחרונים, והנה הוא ממש נושק אליכם, עוד דקה עוקף אתכם. לא הפתיע, אבל אני חושב שהמהלך שיאיר לפיד עושה הוא מהלך מאוד נכון. בסופו של דבר יש חשיבות עצומה להיות המפלגה הגדולה ביותר, ובכלל להיות מפלגה גדולה, הדבר הזה הוא קריטי ליכולת להקים ממשלה יציבה, אחרי שראינו את חוסר היציבות שאנחנו חווים כאן. אני יכול לומר, כמי שהיה גם שר מקשר בין הממשלה לכנסת וגם יושב ראש קואליציה, שאין שום יכולת אמיתית לנהל ממשלה כאשר אין מפלגת שלטון גדולה ויציבה. לצד זה צריך לזכור עוד דבר, אנחנו אם רוצים שראש ממשלת ישראל יהיה אדם שמסתכלים עליו בעולם כאדם חזק, שיהיה לו מעמד בינלאומי משמעותי, לבנימין נתניהו בהחלט יש את זה, אבל גם אדם כמוהו, כאשר מסתכלים עליו בעולם, רוצים לראות שהוא עומד בראש המפלגה הגדולה ביותר, שיש מאחוריו תמיכה ציבורית גדולה. זה ברור, אבל אולי זה עוזר. אנחנו אגב ראינו מה קרה עם נפתלי בנט, כאשר בא ראש הממשלה שאין לו תמיכה ציבורית, גם אם הוא קיבל רוב בכנסת כדי להשפיע ממשלה, ההתייחסות אליו גם בעולם היא אחרת לחלוטין, ולכן הדבר הזה הוא בעל חשיבות גדולה מאוד. אולי חבר הכנסת לוין, זה דווקא עוזר לכם, זה שיש עתיד גדלה בכך שהיא מקטינה את האחרות בצד שלה, עד כדי אולי אפילו לא לעבור את אחוז החסימה, לפחות מרץ יוצאת בצורה מאוד מאוד, איך נגדיר את זה, מעלה חששות גוואלד אמיתי של
אולי היא לא תעבור, אולי זה דווקא טוב מבחינת הליכוד. מרץ לא תעבור, זה בידיים שלכם. ממש לא. עד עכשיו מפלגות השמאל, גם כאשר היו קטנות וגם כאשר היו על כל אחוז החסימה, בסוף עברו. אין לי שום סיבה להניח שיקרה משהו אחר הפעם. וזה בוודאי גם לא דבר שהוא נמצא בשליטתנו. אבל העובדה שיאיר לפיד... אתם לא מתערבים לשמאל איך לחלק את הקולות שלו ככה? לא, לא רק זה, העובדה שיאיר לפיד עושה מאמץ עליון להיות המפלגה הגדולה, אפילו במצב ש, כפי שאתה מתאר, יש לו מפלגות שהן יחסית קטנות, מוכיח עד כמה הדבר הזה חשוב. אצלנו אין בעיה כזאת, הרי אף אחד לא חושב שמי מהשותפות שלנו לא תעבור את אחוז החסימה. אני יכול להגיד כאן יותר מזה. אנחנו הוכחנו לאורך כל השנים... מצב יותר מדי טוב. שנהגנו תמיד בנדיבות רבה בשותפות שלנו, לפעמים אפילו היו טענות שהליכוד... אבל יש חשש שחלק מהשותפות שלכם לא יביאו את כל הקהל שלהם, נגיד לגבי ג' לגבי אגודת ישראל, יש חשש מאוד גדול שהמצביעים שלהם, ככה הם אומרים, ככה שמעתי בכירים בחרדים, שאומרים שיש איזה סוג של רפיון ידיים שיביא לרפיון רגליים, והיא הגעה לקלפי. החשש הזה הוא אמיתי. אנחנו עושים מאמץ לסייע להם בעניין הזה, אגב, גם ברעיונות שאני עושה ברדיו, גם מנתניהו עצמו שהגיע לבני ברק, ודברים אחרים שאנחנו מנסים לעשות כדי לסייע, פשוט לסייע לדבר אחד. מה, שם החרדים לא מבינים שהשנה הזו בעצם הם היו היריב המרכזי של אביגדור ליברמן, מהמס על השתייה המתוקה ועד לימודי הליבה וחלה ב... בענייני דת ומדינה שבהם הם לא מבינים את זה? זאת אומרת, זה מישהו צריך לתת להם שיעור יותר מהמציאות? זה קשה להאמין, אבל יש אנשים שזה המצב. הרי זה לא רק מה שהיה בשנה האחרונה. יושב אביגדור ליברמן, שבאמת נהג בציבור בכלל, אבל בוודאי בציבור החרדי, ברוע צרוף לשמוע. הרי הפעולות שעשה לא היה להן שום מניע או היגיון כלכלי. הן נועדו רק לפגוע באנשים... באשר הם ובגלל המגזר שאליו הם משתייכים, ומקווה רק לדבר אחד, שהאנשים האלה שהוא כל כך יתאמר בהם ישבו בבית כדי שהוא יוכל להתאמר בהם שבעתיים אחרי הבחירות. זה פשוט מצב מטורף. אני אלך רגע לצד השני בחזרה. אני בהחלט כן רואה, אני מוכרח לומר שיש התעוררות, יש יותר הבנה, יש יותר מוטיבציה. לא צריך לצייר גם תמונה שהיא רק שחורה, אבל את המוטיבציה הזאת מוכרחים לתרגם לא רק להצבעה, אלא גם שכל אחד ידאג להביא את כל מי שהוא מכיר, את כל מי שהוא... אז אני הולך רגע לצד השני, למפלגות הערביות. זה יכול להכריע את כל הבחירות. אני הולך למפלגות הערביות, לחברה הערבית, שם האחוזים היו ככה לפני שבועיים, סביב ה-40% ציפו שיצביעו, מה שאומר שלפחות אחת מהמפלגות הערביות לא הייתה עוברת. עכשיו אומרים שם שיש התעוררות, ואתמול פורסם שהליכוד ניסה להרדים שם את העסק באחד מהערוצים. מבחינתכם, איך ההצבעה של החברה הערבית משליחה? זה דרך אגב סיפור מדהים שתכף ניגע בו. בסיפור הזה שלחו את כתב הערוץ 13 לבדיקת פוליגרף, את אלי מוגרבי, ככה קוראים לשמו? כן. אלי מוגרבי, שלחו אותו לבדיקת פוליגרף, ויש שם כל מיני לינקים לכמה מבחירי החדשות שלא נזכיר אותם, שלא נתחיל תביעות דיבה. לגבי התחקיר הזה? כן, הם האשימו את אלי מוגרבי. שמעתי היום אותו בבוקר ברדיו מדבר ששלחו אותו לבדיקת פוליגרף. אבל זה המיקרופון שלך כרגע, חבר הכנסת לוין. תראו, אני בכלל לא מאמין ביכולת של מישהו להרדים את המצביעים. בדרך כלל המאמץ ומה שאתה יכול לעשות זה לנסות לעורר את המצביעים שלך כדי שיצאו להצביע או לא לעשות פרובוקציות או דברים שיגרמו לזעם במקום אחר. אבל האשימו אתכם שאתם רציתם לקנות כתב חדשות, אם לא הבנת את זה, חבר הכנסת לוין. לא, אני לא שמעתי את זה, אני שומע את זה פעם ראשונה. זה, שלחו אותו לפוליגרף. מה, בערוץ שלו? בערוץ שלו, מנהלי הערוץ שלו. אני שמעתי אותו היום. אני מניח שהוא נפגע נמקי נשמתו אם קרה דבר כזה, כי זה באמת נשמע לי עזוי לחלוטין, אבל אני... חושב שמה שצריך לשים לב אליו זה דבר אחד. תראו, אנחנו לא גורם לאף אחד לא לתת להצביע, וזה כמובן לא דבר שגם צריך לעשות. אנחנו מבקשים שאנשים שלנו ילכו להצביע, ואני בכלל מציע שנתעסק פחות במה עושות מפלגות אחרות. אולי נלמד קצת מהמאמץ העצום שעושים בשמאל למצות עד אחרון הקולות ולצאת כולם מהבתים.
ופעם אחת נעשה את זה גם אנחנו, ונשים סוף לכל מערכות הבחירות האלה ולממשלה הנוראה הזו, ונחזיר את ישראל למקום הרבה יותר נכון, הרבה יותר טוב, הרבה יותר יהודי, הרבה יותר ציוני. זה פשוט בידינו, רק בואו נלך להצביע, לא נשב בבית. חבר הכנסת לוין, את זה לא שמעת, אבל את הפרסום של מוריה אסרה וולברג שמעת על כך על הקשרים, היא לא סיפרה, היא רק סיפרה על קשרים, ועל כך שהלל קוברינסקי, מקורבו הכי חשוב של יאיר לפיד, אולי ממליך המלכים הגדול בפוליטיקה הישראלית, השפיע על שרים כדי שיצביעו, כשאחותו היא סמנכ"ל הרגולציה של חברת דורד, בעד הסכם קבלת הגז, ומתפרסמים צילומים שלו עם נפתלי בנט טרום ההצבעה, ומתפרסמים דיבורים על משרד עורכי הדין. את הפרסום הזה שמעת אתמול? את הפרסום הזה ראיתי, והפרסום הזה לא רק שהוא לא נראה לי הזוי, אלא הוא נראה לי לצערי הרב אפילו לא מפתיע. הרי מדינת ישראל מתחלקת לשניים, לאלה שהכל אסור להם, וכל מה שהם עושים, גם אם זה זוטי זוטות של דברים, תופרים להם כל מיני תיקים והאשמות וחקירות, ולאלה שגם כאשר הם בריש גלי פשוט מצפצפים על כל חוק ופועלים בניגודי עניינים מובהקים ועושים דברים שהם בבחינת עבירות פליליות מהחמורות ביותר שישנן, אפילו לא חוקרים ולא בודקים, והדברים מטוטים פעם אחר פעם מתחת לשטח. אם תגיעו לשלטון, אתה תחקור את זה? ואני אגב משאיר לכל אחד מהמאזינים שלנו להחליט בעצמו איזה צד נוהגים בו כפי שתיארתי בהתחלה ואיזה צד נוהגים בו כפי שתיארתי בסוף, ויש לי הרגשה שכולנו, התשובה שלנו תהיה אותה תשובה. שזה עגום מאוד, עצוב מאוד, ולכן תעשו שני דברים. אחד, בוודאי שדברים כאלה צריכים להיחקר, אבל אני שואל אותך מי יחקור, אלה שלא רוצים לחקור. הריבון! אלה שקוברים את התיקים, ולכן ברור שחייבים לעשות שינוי עמוק, יסודי במערכת המשפט, ואני כל הזמן מדגיש ואומר, זה לא רק שינוי פרסונלי, זה חייב להיות שינוי מערכתי עמוק, ובמובן הזה גם כן, יש לנו הזדמנות היסטורית לעשות כאן משהו, אגב שהוא חשוב לכל אזרחי ישראל, לא רק למחנה כזה או אחר. עוד פעם, רק שנלך ונצביע ולא נשב בבית, ואחר כך נקטר ונצטער. שאלה רק, אתם תקימו, בכן ולא, תקימו ועדה שתבדוק את זה, ועדת חקירה מהכנסת? מה תהיה הדרך, כן, מה המנגנון? במשפט. אני חושב שזה לא רק מחייב בדיקה, אלא הדבר הזה בסופו של דבר מחייב חקירה פלילית, הלוואי שיהיה רק מי שבאמת יעשה. היה סרט, קראו לו הבלתי משוחדים, תקראו אותו, ואני חושב שמשם נלך, הבלתי משוחדים של הכנסת, תודה רבה לך. חבר הכנסת יריב לוין. אני רוצה שיהיה סרט שיקרא הבלתי מנוצחים בכיכובה של הפועל, כך נוכל לסיים את הרעיון בנקודה שהתחלנו. תראה, אנחנו לא נתחיל לשיר שירים על שער חמש, אבל... התחלנו לדבר איזה הפועל, אבל בסדר. זהו, הנה הפועל השני פה אצלנו, אחוות הפועל נגד המכביסטים. היום יש לנו משחק קשה נגד הפועל באר שבע, תאחל לנו לפחות בזה בהצלחה? אני כן. לא, אני אוהב את יריב, אתה... שהגיע הזמן של אלונה ברקת תהיה קצת נחת. אין לו גבולות. תודה, חבר הכנסת לוין.